אז ההזמנה היא לעצום את העיניים, לשבת ישיבה מזרחית או שתי רגליים על הקרקע, מה שיותר נוח עכשיו. ונתחיל לדמיין כאילו משהו מושך אותנו למעלה, בזקיפות, ומנגד משהו מושך אותנו למטה, לקרקע. כך שאנחנו לא מתוחים מדי ולא רפואיים מדי. אנחנו מאוזנים ויציבים. ואחרי שהתמקמנו במנח הגוף, נשים לב לגוף הישב. המשקל שלנו על הכיסא או על המזרן. נשים לב לנשימה שלנו. כדי לשים לב, רגע ניקח שאיפה עמוקה עד הבטן, ונוציא נשיפה ארוכה עד שהבטן מתרוקנת. שאיפה ונשיפה מהאף. ואחרי שעשינו זאת ושמנו לב לנשימה ולאיך שהיא בנויה, ניתן לנשימה לנשום את עצמה, מבלי לרצות לשנות אותה או להזיז, רק להתבונן בה. רק לשים לב שזה מה שקורה עכשיו. אנחנו יושבים ונושמים. שימו לב לקצב של הנשימה, לאן היא מגיעה, רק לשים לב, לא לשנות, אין משהו שהוא טוב או לא טוב. ככה זה עכשיו. וכעת, נדמיין את עצמנו כמו הר. נוכל לשים לב איך ההר, נדמיין רגע איך ההר נמצא ככה באופן טבעי, ניסה על פני הקרקע. אם אנחנו כמו הר, אז נוכל לדמיין את הרגליים שלנו, שאיך הן משתרשות עמוק באדמה, יציבות. ומהמותניים ומעלה, עד קודקוד הראש, זה בעצם ההר. כשהקודקוד הוא הפסגה של ההר. קודקוד הראש הוא הפסגה של ההר. וממש כמו ההר, שהולכים עליו אורחים שונים ומשונים, לפעמים בני אדם, לפעמים קבוצות, לפעמים יחידים. הולכים עליו בעלי חיים שונים ומשונים, בגדלים שונים. וההר מארח כל אורח שמגיע אליו. לא כבד לו, לא קל לו. הוא יודע שהם אורחים, הם מגיעים והולכים. אורחים נוספים שמגיעים, זה גם הטבע. רוחות השמיים, חמסין. לא משנה מה נמצא כרגע. איזה מזג אוויר או איזה אורחים שונים אחרים שמגיעים אליו. הוא נשאר יציב, איתן, בטוח. הוא מארח כל דבר שמגיע אליו. ודבר אינו מזיז אותו. כך גם אנחנו, כמו ההר. מגיעים אלינו כל מיני אורחים, כמו רגשות, מחשבות, רצונות, חשקים. ואנחנו זקופים, איתנים, בטוחים, לא זזים, מארחים את מי שמגיע אלינו,
כי אנחנו גם יודעים שזה רק אורחים. הם מגיעים והם גם הולכים. ומהמקום הזה רגע נדמיין נר שניצב מולנו במרחק של איזה מטר מאיתנו, אולי קצת יותר קרוב, מה שאנחנו מדמיינים. נדמיין את הלהבה של הנר, את הצבע שלה, את הגודל שלה. נוכל לדמיין את האור שהיא מפיצה. ואת הנר הזה, עם הלהבה שדולקת, נדמיין שאנחנו מניחים אותו, שהוא יושב כרגע במרכז בית החזה. הנר הזה מאיר, מחמם וגם שומר עלינו. שים לב לקצב של הנשימה. נחזור לשים לב למנח הגוף. אנחנו לא מתוחים מדי ולא רפואיים מדי. ממש כמו ההר. מהמקום הזה, כמו שאנחנו עכשיו, נדמיין את אחד החטופים, או אחד ממשפחות החטופים, או אחד מניצולי המסיבה, שנדמיין מישהו שאנחנו יודעים שנמצא כרגע במצב רגיש, במשבר, והוא זקוק לחיזוק. ואם אנחנו האדם הזה, אז אפשר לדמיין אותנו. לדמיין את הדמות שבחרנו, איך היא יושבת מולנו. אלא מי שעובד יותר יכול לקחת את כל הדמויות האלה כקבוצה אחת, מאוחדת, שהיא בעצם כמו יחיד. והדמות הזאת היא יושבת מולנו. אנחנו מביטים בה, וממש עושים סריקה לאורכה ולרוחבה של הדמות. רואים את הקצב של הנשימה, את מנח הגוף, את מצב הרוח. לכל רגש יש תחושות פיזיות, ויש גם איזושהי הוויה. אז ממש אפשר לראות את העצב למשל, איך הוא נראה בדמות הזאת, איך זה מרגיש. נראה את הפחד, איפה הוא מונח בגוף, באיזה חלק או באיזה חלקים. איך הדמות הזאת היא נראית כשהיא מפוחדת, ממש אפשר לראות. להסתכל על המבט, על הפה, על הנשימה הכבדה, על הישיבה, או שאולי הוא שוכב, באיזה מנח הדמות הזאת שוכבת. נמשיך בסריקה ונראה איפה כואב לו. נסמוך על עצמנו שאנחנו אכן רואים ומרגישים. מה הדמות הזאת מרגישה? איזה מחשבות יש שם? אולי הוא האם מיואשים, האם מאוכזבים, מבועלים, עצובים, אולי בניתוק. רק נסתכל מה קורה ונזכור שאנחנו כמו הר. אולי חשים, אולי מזדהים עם הדמות הזאת. ועם זאת, אנחנו יציבים ומסוגלים להחזיק את כל מה שנמצא ומתרחש.
אחרי שעשינו את הסריקה הכללית הזאת, נדמיין שכל הסבל הזה שראינו, שמתרחש בדמות הזאת, המחשבות הקשות, הכאבים הפיזיים בגוף, הרגשות הקשים, כל אלה מתגבשים ליחד בכדור שחור שעשוי מגז או מנוזל, מה שתבחרו. מרוכזים ביחד. והכדור הזה יוצא מתוך הדמות, ובשאיפה שאנחנו לוקחים, אנחנו בעצם לוקחים אלינו את כל הכדור הזה, ומניחים אותו מעל הלהבה ששוכנת בבית החזה. ועם כל נשימה שלנו, שאיפה ונשיפה, נדמיין איך הלהבה מפרקת את הכדור הזה, ממיסה אותו או מפזרת אותו, עד שהוא הופך לגז שקוף וקליל, עד שפשוט כל הסבל הזה נעלם כלא היה. ובנשיפה הבאה שלנו, נדמיין שאנחנו שולחים לדמות הזאת את כל המשאבים שקיימים בנו, ונגיד לו בלי קול, בתוכנו, אני שולחת לך את כל המשאבים שקיימים בי. אני שולח לך את כל המשאבים שקיימים בי. אני שולחת ביטחון פנימי שלא תלוי בדבר. אמונה, תקווה, אהבה, שקט, שקט נפשי, נשימה, נשימות עמוקות ואיכותיות, ריפוי לכל המערכות בגוף, ותודעה צלולה. נדמיין איך כל האיכויות והמשאבים הללו ששלחנו, נדמיין איך כל חודר אל תוך הדמות הזאת וממלאת אותה. ממש נוכל לראות איך הנשימה של הדמות משתנה, הקצב, איך מנח הגוף משתנה, איך הצבע חוזר ללחיים, לפנים. המבט יותר רגוע, בטוח, מפוקס. נוכל לראות איך הפצעים הפנימיים והחיצוניים נרפאים, ונאמין באמונה שלמה שזה קורה ממש עכשיו. ונוקיר תודה על הרגע הזה. נוקיר תודה לעצמנו, על הזמן שהקדשנו, על הרצון, על המשאבים שקיימים בנו, על החמלה והאהבה שאנחנו רוכשים. נוקיר תודה לאלוהים או ליקום, מה שעובד לנו, על המקום הזה שאנחנו נמצאים בו, ובעיקר על הנשימה שלנו. ולקראת סיום, ניקח עוד כמה נשימות עמוקות, איכותיות, ונראה איך אנחנו נושמים יחד
באותו הקצב, עם הדמות שבחרנו. ונשים לב שמשהו נרפא בנו, משהו נרגע בנו, משהו יותר יציב, בטוח ושלב. ונאמין. תודה, זה נעשה.